שלום, ברוך הבא, מה שלומך? תודה רבה, טוב לראות אותך. איך זה להרגיש שאנחנו מדברים על שוודיה ואנחנו רואים את זה נכון? נשמע, זה מאוד מעניין לשמוע את הדעות, והיו הרבה דברים שהם כמובן שגם אני מסכים איתם, ויחד עם זאת זה נשמע כמו סרט בלהות ממש, כן? אתה גדלת לא רחוק ממלמו? נכון. בתור יהודי, איך זה לגדול בשוודיה שקצת של פעם בתור יהודי? אז שוודיה של פעם היא כבר לא קיימת, זאת אומרת, זה באמת מדינה אחרת לגמרי, שונה לגמרי מהמדינה שאני גדלתי בה. כאשר אני גדלתי, זה היה כאילו, אתה יודע, בזמן ששינדלרס ליסט יצא לקולנוע, והייתה אהדה מאוד גדולה סביב יהודים, זאת אומרת, אני זוכר שהלכנו כולנו לקולנוע, ושם הבנות בכיתה הם בחרו והתרגשו מהסרט, ובאו אליי כמובן, וזה אפילו קצת לא נעים, כן? אבל כאילו לקבל תשומת לב כזה, אבל היום זו מדינה אחרת לגמרי, זאת אומרת, זה לא שם, כן? זה לא שם. מה קורה שם? איך אתה רואה את זה בחיים שלך? איך היום יהודי מושפע? אני זוכר שאני ביקרתי בקהילה היהודית במלמו, בבית כנסת, עם בקבוקי תבערה וכו', זה ממש לחיות במצור. הבטחה תמיד הייתה, גם כשאני גדלתי שם, אבל כמובן מה שהשתנה זה ללא ספק השינויים הדמוגרפיים בעקבות ההגירה המוסלמית המסיבית, אז היום אתה רואה את זה בכל מקום, זאת אומרת, אני גם הייתי מוסיף לזה עוד נדבך, זאת אומרת, כמובן שבעקבות המלחמה, מאז ה7 לאוקטובר, המצב החמיר והשתנה דרמטית, כן? וכן, מצבם של, עכשיו אני מכליל, אבל מצבם באופן כללי של יהודי שוודיה, ויש על זה מחקרים, לא טוב, זאת אומרת, אנשים לא מרגישים בנוח, יהודים לא מרגישים כבר באופן כללי בנוח בשוודיה. מישהו בשוודיה קושר בין ההגירה המוסלמית לעלייה באנטישמיות? בלי קשר ל7 לאוקטובר. אז כבר כן קושרים בין זה, זה עדיין איכשהו, זאת אומרת, גם כן זה מתפלג ותלוי, כאילו, באיזה שיוך פוליטי האדם שמדבר, כן, וגם אלה שהם כן כביכול מהצד הימני ביותר, גם הם נזרים, כמו שאמרת, הטרמינולוגיה היא שונה מהטרמינולוגיה שאנחנו רגילים עליו. אבל כן, יש כבר, זאת אומרת, דיבור על זה, אבל לא כבעיה כלל מוסלמית. זאת אומרת, עדיין נזרים, כאילו, לעשות את הדיכוטומיה הזאת בין יהודים לבין מוסלמים, ולקשר את זה באופן מובהק, כן? ראית שהיו פה כמה צעדים של הממשלה שהם כן עושים, לעצור, אולי להכריח אותם ללמוד שפה, זה משהו שאתה חושב שיכול לקרות, שוודיה מתעוררת, או לאן זה הולך? אז קשה, זאת אומרת, להגיד ששוודיה, זאת אומרת, יש שוודים שהתעוררו, זה ברור, כן? יש כבר מפלגה, כאילו, בפרלמנט השוודי, כאילו, המפלגת השוודים... אגב, אני זוכר את המפלגה הזו, פגשתי אותם גם נגד ברית מילה גם, נכון? אז זהו, כן, אז יש באמת בקרב הקהילה היהודית סוג של התלבטות, כי המפלגה הזאת היא, הרקע שלה הוא רקע בעייתי מאוד, ניאו-נאצי, כן? יחד עם זאת, הם עברו הרבה גלגולים אז, הם תומכים נלהבים בישראל, אבל נכון, יש עדיין שרידים כאלה כמו התנגדות לברית מילה ושחיטה וכו'. אז זה מורכב, כן? אבל היא גורפת היום כ-20% מהקולות. כלומר, יש התעוררות, להגיד שההתעוררות הזאת היא מספיקה, או שהיא הפנמה מה צריך לעשות, לא, כן? וזה, כי עכשיו, למשל, יש ממשלת ימין, כן? שנתמכת מאותה מפלגה של השוודים הדמוקרטים, להגיד עכשיו שהם, זאת אומרת, נכון, הורידו את ההגירה, אז מספרים יותר קטנים, אבל להסיק את המסקנות של מה צריך לעשות, רחוקים מזה, כי מה באמת צריך לעשות? זאת אומרת, האם בכלל אפשרי, עם מצב דמוגרפי כזה, להתמודד עם מה צריך לעשות? אף אחד לא נותן את התשובות לדבר הזה. לגבי היהודים ובכלל עתיד שוודיה, אתה רואה איזה שינוי שיהודים פתאום יכולים, המציאות תשתנה לטובתם, או שהסיפור הוא... קשה מאוד לראות את זה, כי צריכים לשאול, כאילו, מה צריך לקרות? מהו הדבר, מהו המעשה שממשלה יכולה לעשות, או שינוי חברתי שיכול להתרחש על מנת שהשוודיה שאני גדלתי בו יחזור לעצמה, מהו, כן? אז כל עוד שאתה רואה באופן שבועי, כל שבוע ושבוע, אתה רואה את ההפגנות כאילו הפלסטיניות, אתה רואה את במלמו איפה שאני גר, על 4 שנים האחרונות. אתה רואה את גלים כאילו בכל מקום, אתה רואה את הקפה, אתה רואה את... זאת אומרת, זה פוגש אותך מהרגע שאתה קם בבוקר, ועד שאתה הולך לישון בערב. עכשיו, כאילו, עבורנו, עבור יהודים, רוב רובם של יהודים השוודים, הדברים האלה הם לא נעימים, כן, בלשון המעטה. זאת אומרת, אצלנו זה מתורגם למשהו שהוא מכוון ועם אוריינטציה אנטי-יהודית, כן?
זה עדיין לא נקודה שהתבררה או במובנת לגמרי אצל השוודים. זאת אומרת, הרבה שוודים לא מבינים מדוע דגל פלסטין זה, בעיני יהודים רבים זה משהו שמורגש כמאיים ולא נעים. טוב, מקווה שיבינו. קודם כל, יאיר, תודה רבה. תודה רבה על כל מה שאתה עושה למען הקהילה, למען הלחימה באנטישמיות. ואם יש לך בכלל ידיעות ועניינים, תעלה מולנו גם כשאתה פה וגם כשאתה שם. אני אשמח. תודה רבה. תודה רבה.